129. Shalom, ani Beth. Yaakov nas mipnei Esav achiv, vayavor et hayarden, v'rak makel b'yado, maklo, maklo b'yado. Lo hayu lo nashim, uvanim, v'tzon, v'hamorim, rak makel. Vayhi ahar shanim rabot, vayashov v'ata hu over et hayarden shenit, v'hine lo nashim uvanim v'tzon, ugmalim v'hamorim, v'avadim u'shefachot, shne machanot, machane, machane, machanot, shne machanot. Vayomer Yaakov, Elohe Avi Avraham, Velohe Avi Yitzchak, Yahweh Ha'omer Elai, Shuv Le'artzcha. Katonti Mikol Ha'chasadim, Umikol Ha'emet, Asher Asita Et Avdecha. Ki v'makli avarti et hayarden hazeh. V'ata hayiti li shne machanot. Vayomer Yaakov, Yahweh asa imi chesed. Chasadim. Chesed, chesed, chasadim. Katonti. Mikol ha-chasadim, katonti, lo gadalti, katonti. Yahweh asa'i mi chesed gadol, chasadim gadolim, v'ani ish katon, katonti. Lo haya li davar, rak makli. V'ata shne machanot li. Katonti mikol ha-chasadim u'mikol ha-emet asher asita et avdecha. Ki v'makli avarti et hayarden haze. V'ata hayiti li shne machanot. Yahweh asa im Yaakov Chesed ve'emet. Mima'al. Mima'al. Mitahat. Mitahat. Ze Aaron. Mima'al la Aaron. Mitahat la Aaron. Mima'al la'aron? Mitahat la'aron. Hashamayim mima'al. V'ha'aretz mitahat. Hashamayim mima'al. Ha'aretz v'hayam mitahat. Hayam mitahat. Hashamayim mima'al. Mima'al le'anan. Anachnu mima'al le'anan. Mima'al labakar. Mima'al labakar. Mima'al latzon. Mima'al latzon. Ha'of mima'al lanu. Ha'of haze mima'al. Ha'of haze mitahat.
ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל לעצים. ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל לעצים. משה אמר לבני ישראל, וידעת היום כי יהוה הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. וידעת היום כי יהוה הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. ויעמוד שלמה לפני מזבח יהוה. ויאמר, יהוה אלוהי ישראל, אין כמוך אלוהים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, שומר הברית והחסד לעבדיך, ההולכים לפניך בכל ליבם. יהוה אלוהי ישראל, אין כמוך אלוהים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, שומר הברית והחסד לעבדיך, ההולכים לפניך בכל ליבם. רחב ושני האנשים ביריחו. וישלח יהושע בן נון שניים אנשים לאמור, לכו ראו את הארץ ואת יריחו. וילכו ויבואו בית אישה זונה, ושמה רחב, וישכבו שמה. ותעל רחב את שני האנשים הגגה, והיא עלתה עליהם על הגג. ותאמר אל האנשים, ידעתי כי נתן יהוה לכם את הארץ, כי שמענו את אשר עשיתם לשני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן, לסיחון ולעוג. ונשמע ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם, כי יהוה אלוהיכם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. ועתה הישבעו נא לי ביהוה, כי עשיתי עמכם חסד, ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד. ויאמרו לה האנשים, אם לא תגידו את דברנו זה, ועשינו עמך חסד ואמת. ותורד אותם רחב, וילכו לדרכם. ממעל, מתחת, מחוץ, מחוץ, מחוץ. הרימון ממעל לבית. הרימון ממעל לבית. הרימון מתחת לבית. הרימון מתחת לבית. הרימון בתוך הבית. הרימון בתוך הבית. הרימון
מחוץ לבית. מחוץ לבית. לא בתוך הבית. לא בתווך. מחוץ לבית. בחוץ. הרימון מחוץ לבית. האיש עומד מחוץ לעיר. האיש עומד מחוץ לעיר. זה מחנה. מחנה. העץ מחוץ למחנה. העץ מחוץ למחנה. מחנה. הגמל מחוץ למחנה. הגמל מחוץ למחנה. האיש באוהל. האיש יצא אל מחוץ לאוהל. המצרי יצא אל מחוץ לעיר. האיש יצא אל מחוץ למערה. אנחנו בתוך הבית. נצאה החוצה. נצאה החוצה. יצאנו אל מחוץ לבית. יצאנו החוצה. זה שער העיר. נצאה החוצה. נצאה אל מחוץ לעיר. עתה יצאנו החוצה. יצאנו אל מחוץ לעיר. המצרי משתחווה לאלוהיו בהיכל. ויקום. ויצא אל מחוץ להיכל. האיש בחוץ. ויבוא הביתה. ויעבור. ויעמוד פתח הבית. ויצא החוצה. ויגש אל החמור אשר עליו שני סלים מלאים. ויצא האיש החוצה. ויעל על הצור. וירא את התמרים ואת הנהר לילה. ותפתח האישה את הדלת. ותצא החוצה. רכב, מרכבה, ידענו את שני שמות העצם האלה. רכב ומרכבה. יש פועל רחב.
Rachav. Rachav. Shloshet hadvarim ha'ele mishoresh echad. Resh, kaf, bet. Rechev, merkava, rachav. Ha'ish rochev al sus b'sha'ar ha'ir. Ha'ish rochev al sus b'sha'ar ha'ir. Ha'ish rochev al sus michutz la'ir ba'erev. Ha'ish rochev al sus michutz la'ir ba'erev. Ha'ish rochev al sus v'hu ole ha'hara. Ha'ish rochev al sus v'hu ole ha'hara. Hu rochev. He rochevet. Hem rochevim. Henna rochevot. Bil'am rochev al atono. Bil'am rochev al atono. Hamitzri rochev al gamal bamidbar. Hamitzri rochev al gamal bamidbar. Ha'isha rochevet al gamal bamidbar. Ha'isha rochevet al gamal bamidbar. Ish hamilchama rochev bamerkava. Ish hamilchama rochev bamerkava. Vayirkav ha'ish al sus. Vayikrav el sha'ar ha'ir. Vayetze el michutz la'ir. V'geshem yored min ha'shamayim. David va'Avigail. Va'yishma David ki met naval. Va'yishlach David va'ydaber ba'Avigail. Lekachtah lo le'isha. Lekachtah, lakachat, lakachat otah. Lekachtah. Vayishlach David vayidaber ba'Avigail lekachtah lo le'isha. Vayavo'u avde David el Avigail ha'Karmela. Karmel shem hamakom. Vayavo'u avde David el Avigail ha'Karmela. Vayidabru eleha lemor David shelachanu elayich, lekachtech lo le'isha. Vatakum vatishtachu apayim arza. Vatakum Avigail vatirkav al hachamor. V'chamesh na'aroteha haholechot l'raglah. Vatelech achare malache David, vatehi lo le'isha. Ve'et Ahinoam lakach David mi Yisrael. Vatihyena gam shtehen lo lenashim. Shalom!